רגע של גאווה ואף התרגשות היה הבוקר רגע כניסתו לנמל של כוח ספינות הטילים שהטביע הלילה את הספינות הסוריות בקרב טילים. כמה מן הקצינים הבכירים והוותיקים של חיל הים אשר המתינו לספינות על הרציף חיכו לרגע הזה לדבריהם זמן רב. אני חיכיתי לכך יותר מ-17 שנה, אמר לי מפקד כוח הספינות, שנאות לספר לי את סיפור הקרב בטרם ירים כוסית עם חיילי ספינותיו. המשימה הייתה ברורה אבל מותנית, כלומר כלי שיט בים היינו רשאים להשמיד. תחילה בהגיון מול טרטוס נתגלה אויב סורי בכיוון מזרח. המשכנו להתקרב ולנסות לראות אותו ממש בעין מה זה. היה חשוך מדי, הרגשנו רק בשובל מהיר. קצת יורה שיתנו עוד שני צורות, ואומנם אחרי שני הצורות הללו הראה לעברנו. תוך זמן קצר הוא לא ירה והוא לא עשה גם דברים נוספים, אלא טבע. תוך כדי הקרב עם הסטר, נתגלו סטילים לכיוון מזרח. הסתערנו מזרח על עבר הסטילים. ותחילה גילינו מקשת, היא קיבלה שני טילים. ובהמשך גילינו שלושה סטילים, חילקנו אותם בינינו. שניים מהם טובו בטילים, ואילו האחרון ברח ועלה על החוף. יש לציין שמשך הקרב נורו לעברנו 7 או 8 טילים, טילי אויב, אף אחד מהם לא פגע. יש לציין שאנחנו בסך הכל ירינו 8 טילים וכולם הלכו לאן שהיו צריכים ללכת. לאחר גמר הקרב העיקרי עוד שלחתי אחת הספינות לחסל סופית את המקשת, מאחר והיא כלי יותר גדול, אז היא טרם טבע והוא עליו וחיסל אותה. לקראת שעה 2, אני לא טועה, אני כרגע לא זוכר בדיוק, הכל היה גמור ופנינו לעבר הבית. מעשית הקרב נמשך מעל 4 שעות. מהם הלקחים המיידיים כבר עכשיו שלך לגבי האנשים ולגבי האמינות של מערכת הנשק שזו עילה ההפעלה וההצלחה המבצעית הראשונה? אנשים טובים, מערכת טובה, ובעיקר להסתער. על חרטום הספינה נאספו אנשי הצוות לשמוע את דבר המפקד ולקרוא את קריאת הקרב של חיל הים. עלי! עלי!